מאחר שהליברליזם המקורי עסק בעיקר במאבק כנגד דיכויה של החירות המדינית אל מול פני אבסולוטיזם, הותירה ההתרכזות באדם, אשר הלכה ונעשתה מוחלטת, תועלתנית וקרה, את הקרקע להשתלטות האינטרס והרצון לעוצמה על השקפתו ומנהגו. לקיומו של עוול חמור, אך מסוג שונה. מעיסוק במהות הפך הצדק הטבעי שבבסיס השקפה זו ליותר ויותר פורמלי, וזאת על רקע התרחבות האוכלוסין, התיעוש, התפתחות הטכנולוגיה, התקשורת ההמונית והשליטה ההולכת וגוברת של המעטים בעלי ההון בצרכיו של הפרט ובמידע המועבר אליו, כמו גם באיוש ובהשפעה על רשויות המדינה, במיוחד בעידן הגלובלי. הממסד השליט הישן הוחלף באליטה מסוג חדש. במקום אצולת קרקעות וכמורה דקדנטית, אצולת הון נטולת אל, ההולכת ומתעצמת בכוחה ובהשפעתה, והולכת ומתמעטת במספרה, בוודאי באורח יחסי, מדור לדור. במקום ייצוג מאוזן לעם, לאצולת ההון ולנסיך הנבחר, הלכו ונחלשו הבלמים והמאזנים, משאוישו המוסדות והאמצעים להיכנס אליהם על ידי בעלי ההון ויורשיהם. עתה קמה ועלתה רודנות אחרת, שקטה ובטוחה, חופשית לכאורה, נאורה לכאורה, אך בפועל כזו המקיימת ומעצימה את הפערים החברתיים ואת מצב העוני. נוטלת את רווחיה באמצעות העסקת ההמון הצמא לעבודה בתנאי שפל, מגבילה את כוחו להתאגד באיגודיו המקצועיים, בולמת את התפתחותו של מעמד הביניים העלול לאיים על מרכיביה, וזאת באמצעות תאגידי ענק ומיסוי בלתי אפשרי, ומקנה הזדמנות לא שווה, אשר בבסיסה העדפה בולטת לבניה, יוזמה חופשית לעשירים, חופש דעה לבעלי המאה, לחם, שעשועים ואוטונומיה עצמית מדומה לכל השאר. העני זוכה אמנם ליחס פורמלי שווה בפני החוק בקלפי, אך שונה מהותית באורח בולט בין כותלי בית המחוקקים, אצל השלטון, אצל הרשות השופטת, המורכבים והמושפעים ומונהגים על ידי אליטת ההון.